אומר לך מים בטעמים, זה למה זה עולה 8 שקל. מה שכתוב על המקרר זה 6 שקל, כי זה מים רגילים. פתחת את הברז פעם, יצא לך מים תפוחים. על מה אתה מתווכח איתי? על שקל? יאללה, סדל לי פה, לפני שאני יוצא עליך, נו. טוב, נו, לא חשוב, תביא מים מהברז. תיקח. מה אדוני רוצה? לא משנה. אתה רואה מה עשית? תעוף מפה, לפני שמה זה תחזור. יאללה, לך. טוב, שנייה, אחי, אני מנסה בלגל איתך איזה רעיון חכם. תקשיב. נו. אתה בכל מקרה נמצא פה כל הזמן, נכון? כן. אז פשוט תאתר אתה יודע, מי הוא לקוח פוטנציאלי מהשין גראס, ועל הדרך. איך אני אאתר? מה, אני אעשה להם בדיקת שתן לכל אחד מהם? אתה ילד. אם נכנס לפה מישהו, אתה יודע, שרוצה לקנות בנק, צינורית כזאת מזכוכית, ניירות גלגול, עוגיות הבדית, אולי גומי מסוכרים, פרינגלס שמנת בצל. אתה יודע מה, אפילו נובלס. למה שבן אדם יקנה נובלס? רק אם הוא צריך לפורר את זה בפרש. אם בא אחד כזה, אתה נותן לו איזה קריצה קלה, שואל אותו, הסתדרת? ואז, אתה יודע. אין לך שמנת בצל גם, תגיד? לא, יש רק רגיל. כמה זה? 11. חוץ מהפרינגלס. אתה לא רוצה עוד משהו? זהו, חוץ מזה אתה... מסודר? מסודר. לא הבנתי, מה אתה מנסה להגיד? רוצה להגיד שאם עדיין לא הסתדרת, אז יש מאיפה. וואלה. יש לך משהו? כמה אתה צריך? כמה יש לך? שמע ישראל, מה זה היה? תשארו פה. מה נראה לך? זה היה פיגוע? הוא שוטר! תברח לי פה, אצבע! מה אתה עושה? מה אתה חוזר? תלך מפה כבר! הוא בא! משהו רציני? תודה לאל, סתם ורוד. ברוך השם, כבר חשבתי שעוד פעם התחילו להעיף עלינו אוטובוסים פה. איפה הבחור שהיה פה? הוא ברח? מה זה ברח? הוא שמע את הפיגוע, הוא כמעט נפטר. הוא טס מפה. אתה מכיר אותו? אני? מה לי ולא? אל תפחד מהם. כל הסוחרים האלה זה עמית של הזבל. מרעילים לנו את הילדים. פעם באה שהוא בא לפה, אתה מביא לו לטמה, מעיף אותו. סמוך עליי. תעשה לך בעיות, תרים לנו טלפון. בדוק. לא נורא. אחד לא עבד, יבוא מישהו אחר. אתה תעוף מפה עכשיו. תעוף! תצא החוצה, מטומטם! מה יש לך? מה יש לך? כמעט נכנסת אותנו לכלא, מה יש לי? תעוף! אני מביא מהקומפיוטר. צא החוצה!